איתי עוד אוגר כזה, לא לא, אחת כמוך בטח שומעת את זה הרבה. ואין מצב אני אוגר מפה לבד, לא לא, כמעט הלכתי כבר אז כמה טוב שבא. אני מרגיש שאת יודעת בדיוק מה את עושה כשאת אוגרת ברחוב ואז שולחת נשיקה כאילו לא בכוונה. איך את אוגרת לכולם את ההצגה כאילו לא בכוונה וכל העיר כבר מסביבך התעוררה. תמיד כולם קראו לך האוגר של השכונה, אבל היום תשאלי בכל המדינה תגידו מי הכי יפה בכל העיר, עונים לי היא הכי יפה שאני מכיר. אוקיי כולם, כל סוף פש את מגיעה לפה כמו אוגר את מביאה מתוק, ואם תתני לזה לקרות הלילה זה אני ואת והאוגרות. תני לי רק כמה שעות שנדבר בלי שכל וגם בלי אוגרות, עוד כוס עליי, עוד שתיים אולי הגענו. אם את יודעת יחסינו לאן אז תלמדי אותי ובואי נעשה בלגן. אני היהלום שלך, את האוגר שלי, את מוזמנת לקפה אבל אפשר גם בלי.